ראשון ליצור תבנית של נייר מכתבים שלי עם גופן, פונט מיוחד שלי. אני קודם כל אתחיל כמובן בהורדת הפונט. אחד מהמיזמים של השביעי לעשירי זה לקחת פונטים של ניירות של מכתבים ולהשאיר אותם בתור גופנים. זה הכתובת של האתר. אני גולש לאתר, זה האתר. אתם רואים, עכשיו יש פה כל מיני גופנים. נגיד אני רוצה של ידידיה רזיאל, אני לוחץ, מקליק, הנה זה הפונט, אוקיי, זה הפונט, אפשר לראות איך זה, אם אני מגדיל אותו או מקטין אותו. אני יכול לכתוב פה טקסט, אני חושב. אני באנגלית, טקסט, ניסיון, מספרים, 1, 2, 3, אותיות מיוחדות, לא כתבתי עם צדיק, אותיות מיוחדות. שימו לב שהתף באמצע ובסוף היא לא תתף, איזה יופי, ממש ממש יפה. עכשיו אם אני רוצה להוריד, אני יורד לכאן, זה האותיות דרך אגב. אם אתם רואים, הנה יש פה תף ונון, ויש פה תף ותף סופית, נון סופית, יש איזשהו דלת ה', דלת ו' ודאי ודוקטור. הדלת טיפה יותר גדולה כנראה, כן, איזה יופי, ממש יפה, וזה עם ניקוד. ויש פה להורדת הגופן. ברגע שלוחצים על הורדת הגופן, ממלאים פה שם ואימייל ומקבלים את זה למייל. אני כבר קיבלתי את זה למייל, אז אני הולך להתקין את זה. הנה אתם רואים, רגע, אני אלך למייל, עוד חיים, הנה האות של ידידיה רזיאל, אוקיי, יש פה להורדת הגופן, הוא הוריד לי את זה בצורה של טוב, אז הסברתי בכיתה איך התקנתי את הגופן. עכשיו בואו נעשה איזשהו טקסט לכבוד הנדון. אוקיי, ועכשיו את כל זה אני רוצה לעשות כמובן בפונט של או נראה איפה זה היה, אני חושב שזה יהיה או משהו. כמה פונטים יש לי פה, הדגמתי יותר מדי. הנה יש לי את זנדה, הנה ידידיה. אוקיי, עכשיו תראו את הפונט. האמת היא שהפונט הזה אני רואה שהוא טיפה קטן, לא משנה, הוא מאוד יפה, הוא מאוד יפה. יפה. עכשיו הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה לייצר לי גופן. אני קופץ לצ'אט GPT, נכנסתי כמובן בתור אייל גונן, ואני אומר לו create me logo, ואני אומר לו אייל גונן, LLB, MBA, teacher, lecturer, אני מרצה ומורה. אז הוא אומר לי a professional, והנה העצה שלו. אני כמובן אעשה לזה דאונלוד, והוא מייצר לי לוגו. זה לוקח טיפה זמן, אני מתנצל. הנה, הנה זה לוגו יפה, אני מוריד אותו.
עכשיו אני אעשה עוד משהו שאולי אתם לא תראו. אתם יודעים מה? בואו נעשה את זה בוורד. טוב, אני לא אעלה אתכם. מה שקרה זה שראיתם שהצ'אט GPT עשה לי לוגו עם רקע אפור. אני עוד יכול לשגע את ה-Chat GPT שיוריד לי ויעשה לי את זה יותר פחות עמוס, אבל לצורך ההדגמה אני אשתמש בלוגו האחרון שראיתם, האפור, ואני בפיקסלר, זה האתר הזה, אתם תכף תראו, אני בפיקסלר, אני אומר לו remove background, אני מבקש ממנו כותרת. פה לחצתי פשוט דאבל קליק על הכותרת. אם אתם זוכרים, הוספתי, עכשיו אני אגיד לו, תקשיב, תוסיף לי. קודם הוספתי טבלה, עכשיו אני אומר תמונות. מחשב זה. יש לי את הנתיב. הנה, יש לי פה את התמונה הזאת. אני אומר לו, תוסיף לי אותה. זה ענק לי מדי, אני כמובן רוצה להקטין אותה. להקטין, זהו, זה מספיק לי. עכשיו, דרך אגב, יש פה כלי תמונות, אני יכול בצבע, אתם רואים שאני יכול לעשות לי, נגיד, כזה, שזה נראה יותר טוב. אני יכול לעשות רקע פה, דרך אגב, יכולתי לעשות תיקונים. אני יכול לעשות את זה יותר כהה בפנים. אתם רואים שזה יותר כהה בפנים וכו' וכו'. ואני עכשיו לוחץ Enter, ואני עדיין באמצע, אבל עכשיו אני רוצה, אם אתם זוכרים, יש לי, הורדתי OH, הוא לא קופץ לי משום מה. אני אלך ל-OH, יש לי נועה זנדר, זיכרונה לברכה כמובן. אני אכתוב פה אייל גונן. וואי, איזה פונט יפה. פונט ממש יפה. אייל גונן. עורך דין. וואי, פונט ממש ממש יפה. עכשיו עוד משהו שאני בדרך כלל לא אוהב לעשות, זה אני מסמן את כל הטבלה. אני אומר להם ללא גבול, ואני כן רוצה לפעמים גבול תחתון, פה אני לא אעשה גבול תחתון. כדרך כלל אני לא מוסיף את התאריך בכותרת, אני רק אבקש בכותרת עליונה ותחתונה, אני עובר לכותרת התחתונה, אני גם פה מוסיף טבלה עם 3, ופה אני כותב, לא, האמת היא שאני אעשה רק הוספה, טבלה, אני אוסיף רק תא אחד, אבל בתא הזה אני הולך לבית, אני אחזור לכתב של ידידיה, ואני אכתוב שהכתובת שלי זה עולה הגרדום 3 באר שבע, המיקוד זה 8440101. עכשיו תסתכלו מה עוד אני עושה, אני עושה פה הוספה, אני הולך לסימן, אני מחפש סימנים נוספים, אני משתמש בווינגדינגס. רואים ווינגדינגס? יש דרך אגב גם ווינגדינגס 2 ווינגדינגס 3. אני ווינגדינגס מספיק לי, יש פה את הסימן הזה של הטלפון, אני אומר לו הוסף, ואני סוגר. אתם רואים שיש פה את הטלפון, ואני רושם, בואו נראה, זה פונטי בעברית, זה לא, נחפש איזה פונט כזה, סקריפט, נעשה את זה רק שנגדיל אותו, נעשה אותו 18. כן, אוקיי, נעשה אותו גם בולד שיהיה מתאים לזה. אוקיי, עכשיו אני מסמן, גם פה אני אומר לו
ללא גבול. פה אני כן אוהב לשים גבול עליון, שיהיה קו מפריד. עד כאן, זה הדף הראשון. אני חוזר, עכשיו אני עושה קובץ, שמור בשם, ואני הולך לעיון. אני רוצה כמובן בדיסק המקומי, זה הקובץ שעשיתי, יש לי פה דוקס, אני אומר תבנית. מכתב, והדבר היחידי שאני חייב להגיד לכם, תבנית, אלא זה קובץ שקראתי לו תבנית מכתב, אם אתם רואים זה דוקס. עכשיו כדי שאני, כן, יהיה תבנית, קודם כל אני רוצה פה להצמיד לצד שמאל, להוסיף תאריך וסימוכין. יש לי סימוכין. עכשיו בתאריך אני מוסיף הוספה תאריך ושעה. אני אומר, אני יכול כמובן לשים את זה בצורה כזאת. אני עושה לו אישור. אני אומר עוד פעם, מה שעוד אני אוהב לעשות זה קובץ, שמירה בשם, ואני אומר לו עיון. עכשיו שימו לב שפה, אתם רואים שכתוב Word Document, אני אגיד לו, אני רוצה Word Template. אוקיי? אם תשימו לב, הסיומת במקום DOC זה DOTX. זה Document Template. אוקיי? והוא שומר לי את זה במקום שאני לא אוהב. אני אגיד לו, תשמור לי את זה בטמפלייטים שלי, וזה יהיה תבנית מכתב, ואני אגיד לו, שמור. עוד משהו שאני מאוד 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 אוהב לעשות, זה לעשות את הדבר הבא. אחרי הנדון ובין בכבוד רב, אני אומר לו, תוסיף לי הוספה, עמודים, פה, הוספת מקטע. אני כותב פה הוספת מקטע. זה לא מופיע לי פשוט אתם רואים, הוסיף מעברי עמוד. יש פה יותר מאשר יש בטבלה. אני בעצם בא ואומר, אני רוצה שיהיה מעברי מקטע לעמוד הבא. למה אני רוצה את זה? כי כשאני עושה את זה, אני רוצה שהעמוד הראשון יהיה שונה. אוקיי? אז הנה תסתכלו, זה העמוד הראשון. בסדר? והעמוד השני, אני רוצה לקחת את זה. אני אומר לו Ctrl C, אבל תכף תראו מה אני עושה. אני שם את זה פה, אני אומר לו Ctrl V. קודם כל, אני לוחץ על זה, זה בשביל שאני אוכל לעבוד. אני אומר לו, סמן לי את הגבולות, כדי שאני אוכל לראות איפה הגבולות. עכשיו, את זה אני מעביר לפה. אני מקטין בצורה משמעותית. אוקיי? ואת זה אני מעביר לפה. עם גם את הפונט הזה אני מוריד ל-10, כי אני רוצה את זה יותר קטן. ופה אני אומר לו, לך לצד הימני, תן לי שורה, ואני אומר לו, המשך. שוב פעם, אנחנו פה רוצים את, לא, פה זה בפונט זה המשך, פה אנחנו נעשה את זה 9, וניתן לו 2 נקודות. פה אני כן רוצה שיהיה לו כותרת תחתית. גבול, ואחרי אני אומר לו גבול תחתון. שימו לב שבחרתי קודם את כל הטבלה שלא ייצור לי איזשהו מצב. עכשיו אני אומר לו כלי כותרת עבור לתחתון,